טוב, אז אני... מה, לא קראתי? אני ואיתי, עכשיו סייד לעשות לך את הפריעון של הקניות, בית ספר. וואו, בית ספר. עכשיו אני הולכת לעשות פתאומיות סרטון חדש עם איתן. טוב, אז יש לי את כל המסכות האלה. יש פה מסכת עגבניות, תרופות, צ'ילי, חלב, לטבוע את השיער, לימון, חלב, גבינה, זהב, ומסכת שיער. אז הוא הולך לעשות את המסכת שיער, ועוד משהו שאני אחליט, אבל משהו מוזר. אני לא רוצה לשים שום דבר. לא. טוב, יאללה, איתן. טוב, אז המסכה הזאת, איתן הולך לשים על המוח שלי. אני לא שם את זה. שם את זה. את אומרת תמיד שאני מוח, אז איפה תשימי? אוקיי. המסכה נראית ככה. אני אחסה לך אותם. אה, זה גדול. איך נעים. איך שאלה? ששירותים. אתם חייבים לראות מה יש פה, אוקיי? רגע, איך זה רגע מופיעי? אני לא שם את זה. שם את זה, אתה שם את זה. אני לא שם את זה. 1 minute 37 seconds later. אתה אומר! בואו, אני אשם! חבר, אין מה לעשות. אה, אתה צריך שר, בוא למקלחת. למקלחת. היית תציע מקלחת. אני מועסיק לי בשיער, לא מנדה, אני לא צוחק לך. אני לא רוצה לשים את זה. זה רק איתי. אבל למה זה? זה עושה שיער טוב. מתופח. עושה שיער טוב. רגע, שכחתי, אישה אמרה לי להוסיף, תחפש פה כזה. הנה, שיער. טוב, סתם אחרת. אני צריכה, האישה אמרה לי בחיים שקליתי את זה, מה מצחיק? היא לא אמרה. היא אמרה. זה צבע שיער. זה לא, זה לא צבע של שיער. הנה, אחרי שהוספתי את החומר הזה, צריך להוסיף אותו. אני מאוד מקווה שאהבתם את הסרטון הזה, כי הוא גרם למה שגרם. איתן, אני אוהבת אותך. אני אוהבת גם אתכם, אל תשכחו להירשם לאינסטגרם ולמיוזיקלי, ולעשות סאבסקרייב ולעשות לייק על הסרטון המושקע הזה. זהו, אז יאללה ביי. מה היה?